אתה רוצה? ברור שאני רוצה. אז כך. תעשה את זה כמו שצריך. בהיריון, ממי? רגע, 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 שנייה, שנייה, שנייה. עם מי מתחתנת? עם עמית? די. מזל טוב. מתי זה? אתמול בלילה. בגלל אמא שלך? לא, לא ממש. פשוט חשבנו ש... רגע, ממתי את בהיריון? כבר כמה שבועות. אבל את יודעת ממי? כן? נו. מה היה בינינו? ששכבנו ביום הולדת שלך. ששכבנו ביום הולדת שלי, אתה ואני? מה נראה לך? מה, אתה רוצה צחוק? אני קמתי פה, הייתי חצי ערום, הבגדים שלי היו תלויים רטובים במקלחת, אתה היית לידי פה עם תחתונים וחזייה. לא. אל תגיד לי שזה מה שהוא חושב. מה, לא? ברור שלא! בוא תכיר את אשתי בו. זאת ג'וליאט שרבית. תכירי, זה איציק, ידיד עסקי שלי. פלוס חבר. נהי מאוד. איציק. מבינה, לא בא לך לכל הכפיים ראש יפה, אה? יצא לך טוב? יצא לך טוב. זה, אני צריך עוף. נדבר מחר, נסגור את הפינות שלנו. דבר, דבר, דבר.